ברוכים הבאים לביתנו מעון הורים ובית חולים נווה שמחה, בית חם, יוקרתי ואיכותי עם 36 שנות קיומו. בית אבות נמצא במקום פסטורלי ויפה, נוף מדהים, אוויר הרים צלול כמו שיש בירושלים. בבית למעלה מ-200 אנשי צוות, ובתוכם רופאים גריאטריים, מנהל סיעוד, עובדים סוציאליים, אמהות בית, תזונאי, פיזיותרפיה, ריפוי בעיסוק. יש לנו פה מגוון מחלקות, מחלקת עצמאים תשושים, שבו מסתובבים אנשים עצמאיים, אנשים תשושים שמתהלכים ומסתדרים יפה לבד. יש לנו 3 מחלקות סיעודיות שמשרת אנשים שלצערנו הם אנשים סיעודיים. התשושי נפש זה מחלקה לאנשים שלצערנו הם באלצהיימר או בדמנציה, מטפלים בהם 24 שעות. מחלקת פיזיותרפיה היא מאוד מאוד רחבה וגדולה. לפעמים רואים מקרים שהם מצליחים ממש להקים אנשים שלא מתהלכים, הם מצליחים להקים אותם על הרגליים שיתהלכו. במקום בית כנסת עם 3 פעמים ביום עניינים, שיעורי תורה, פעילות חברתית ויצירתית, אפילו מקווה במקום. בנוסף יש מטבח מודרני מאובזר, כשר למהדרין, המוציא בכל יום מגוון ארוחות מזינות העומדים בכל התקנים. אווירה מאוד מאוד נחמדה, וכמו שבן אדם היה רגיל בבית, והכל פה בנווה שמחה אנחנו עושים כדי שהבן אדם ירגיש שהמעבר הוא מעבר קל, שירגיש בעצם בבית, וזה בעצם מה שפה בנווה שמחה, זה בית חם ואוהב לגיל השלישי, לגיל המבוגר, כמו שרק בנווה שמחה יודעים לתת.